השם, נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. אנחנו כיום בשיעור תורה נוסף, אקטואליה ויהדות יחד איתכם אל תוך הלילה. השיעור הזה, אקטואליה ויהדות, יעסוק היום גם ובעיקר במלחמה החדשה שנפתחה. לצערנו המלחמה לא נגמרה, התחזקה ביתר שאת, ביתר עוז, בשעה האחרונה, 100 הפגזות בשעה. וזה, ידידיי ואהוביי, המצב של עם ישראל, החיילים שנמצאים במצור ובמצוק. כולנו חייבים לבוא ולהתפלל להצלחתם, לבוא ולקבל קבלות להצלחתם, לבוא ולעשות עוד ועוד דברים להצלחתם. הנקודה הזאת שאנחנו עדיין נמצאים במלחמה, ולמרות כמעט 60 יום אחרי ההתקפה הנוראה אז בשביעי לעשירי, זה בעצם מראה על המחדל הגדול, שלמרות שצהל הוא הצבא הכי חזק במזרח התיכון, ולמרות כל הדברים שנראים שכן, הנה, וצהל ייתן להם מכה אחת אפיים, ואם אתם זוכרים את הסרטונים של הימים הראשונים, שאמר דובר צהל, כן, אתם חמאס, פתחתם את שערי הגיהנום, וכן, אתם חמאס, אתם התושבי עזה, אתם תאשימו את חמאס, ואתם האשמים בזה, וכו' וכו', ותראו מה נעשה לכם, ותראו מה יקרה, ותראו ותראו ותראו. בסדר, הפגיזו כמה בניינים, חלק מהבניינים נשארים על עומדם, וחלק קורסים. תושבי הרצועה, חלקם סובלים, חלקם מבסוטים. המחבלים מקבלים סיבסוד. כל המחבלים שהשתחררו מקבלים משכורת לכל החיים. לכל החיים, אתם יודעים, אצל עם ישראל הקדושים, יש להם לפעמים הגרלות, אתה תורם להכנסת קלה, את מקרה קשה של נזקקים, אתה נכנס להגרלה למשכורת, לא לכל החיים, לשלוש שנים. פה צריך לעשות מצוות כדי לזכות במשכורת לשלוש שנים, אבל אצל המחבלים הערבים צריך לעשות לרצוח יהודים, כדי לקבל משכורת לכל החיים. וזה מה שהמחבלים האלו, עם מחשימם וזכרם, שענו, שאנסו, טבחו, שעשו כל דבר נורא שאי אפשר לבוא ולהבין את זה בכלל בשכל אנושי, מקבלים משכורת מסודרת לכל החיים. ובעצם המצב הזה שאנחנו עדיין נמצאים במלחמה הזאת, עדיין ועכשיו המלחמה מתגברת מיום ליום, זה בעצם מראה לנו, ידידיי ואהוביי, עד כמה עדיין לא הפנמנו את ההבנה הרוחנית ואת ההבנה האלוקית בעסק הזה, איך לנצח במלחמה. אני אספר לכם, סיפר לנו אחד שהוא אחראי, הוא נמצא בבסיס של המודיעין, שלפני שמפגיזים, סורקים את השטח. והם יחד עם הקצינים, עם החברים, עם אנשי הפיקוד, מחליטים איזה אזור להתקיף. והוא אמר שכל טיל שמגיע מאמריקה, יש דיווח מדויק לאן הוא הלך, ויש לחץ תמיד מאמריקה לא לבוא ולהפגיז עם טילים גדולים, מקומות גדולים. זאת אומרת, טילים קטנים. ויש שומר מאמריקה, תבינו, שומר מאמריקה ששומר שלא יבואו ויפגיזו כמו שצריך להפגיז במלחמה. אתם שומעים מה אני אומר לכם? במקום שהם יבואו ויעזרו לנו, במקום שהם יבואו ויגידו, התחילו איתכם, עשו לכם זוועות, רצחו, אנסו, גנבו, שדדו, עינו. מה הם אומרים? לא, לא, אל תפגיזו אותם יותר מדי, לא. רק עם טילים כאלה בייבי, טילים קטנים. ומה לעשות? אנחנו עדיין בגלות הזאת, למרות שאנחנו על אדמתנו, בארץ ישראל, אנחנו עדיין בגלות הזאת. וידידיי ואהוביי, הנקודה הזאת צריכה לגרום לכל אדם להבין, להשתומם, עד מתי? עד מתי? אנחנו קרוב ל-60 יום אחרי המלחמה, ועדיין נמצאים כביכול באותה צרה וצוקה. מוחמד דף, אסמאעיל הנייה, כל הארורים, טיילים, חוזרים, בתי מלון, מתפנקים, מתקבלים בכבוד בכל העולם. כאן לצערנו במקלטים, בצרות, בבעיות. ובכן, ידידיי ואהוביי, כדי לדעת איך לנצח במלחמה,
אנחנו צריכים ללמוד את ההיסטוריה של עם ישראל, ואת ההיסטוריה, שימו לב, של הימים הללו. חנוכה. מי שיקרא אפילו את ספר יוסיפון, שיקרא את שאר ספרי ההיסטוריה היהודיים, יראה בעצם שעם ישראל, כדי לזכות להצלחה, היה צריך תנאי אחד, לעשות רצון האלוקים. השם יש מלחמה, השם שמו, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. ברגע שעם ישראל חשב משהו אחר, חשב כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, הביא חורבן. ופה ידידי ואהובי, הנקודה הזאת, צריכה להבין, כל איש, כל אישה, כל עבירה שהוא עושה, בחדרי חרדי, בחדרי חדרים, בכל מיני מקומות, הוא מכשיל את כל העולם. צערנו, היום שמעתי מקרה קשה, מאחד הרבנים כאן בירושלים, שהגיע אליו אחד מהמפונים בדרום, שנמצא באחד המלונות כאן בירושלים. והוא אמר לו שמרחם, חדר ליד חדר יש גרושה שגר שם בחדר ליד, והוא חוטא איתה. מה זה אומר? זה אומר שהוא מביא על עצמו מוות וחורבן אין סופי בשעת מלחמה, גם עליו וגם עליה. אז איך מנצחים במלחמה ולא ייראה בך ערווה דבר וישב מאחריך? זה א' ב', לא בעורף ולא בחזית. והדבר הנוסף, ידידיי ואהוביי, בוא נראה מה קרה עם המכבים, החשמונאים והיוונים. היוונים רצו שנהיה ככל הגויים בית ישראל. נהיה כמו כולם. אשר אתם אומרים, נהיה כגויים וכמשפחות האדמה, לשרת עץ ואבן, לחלל שבת, לעבוד עבודה זרה, שלא יהיה מושג של משפחה יהודית, תורנית. וכמעט הם הצליחו. שרו חמישה. זהו. חמישה אנשים. אלעזר, יונתן, שמעון, מתתיהו וחמשת בניו. ומה קרה? אתם יודעים מה קרה? הם ניצחו את האימפריה היוונית. איך יכול להיות? אפילו שיש תיאורים שהם היו חזקים, מהראיות קלו, מנשרים גברו. התשובה היא שכל הגבורה שלהם לא יכולה לעמוד מול מיליונים. והשם עמד והציל אותם, כמו שאנחנו אומרים. ואתה עמדת להם ביצרתם, רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם, מסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים, מורשעים ביד צדיקים וטמאים ביד טהורים, וזדים ביד עוסקי תורתך. לך עשית שם גדול וקדוש בעולמך, ולעמך ישראל עשית תשועה גדולה ופורקן כיום הזה. זאת אומרת, כל הניצחון האלוקי הזה, אולי היה משהו נורמלי בכלל. גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, רשעים ביד צדיקים. ובעצם בכל מקרה שקורה לאדם בחיים, לא משנה מה, הוא צריך לחשוב, איך אני מביא את אלוקים לתמונה שיעזור לי? לא משנה כמה כסף יש לי, לא משנה כמה זהב יש לי, לא משנה כמה דברים יש לי. ולכן ידידיי ואהוביי, הנקודה הזאת, צריכים כל איש וכל אישה לדעת, להבין, להחכים ולהשכיל. שלנצח את המלחמה צריך ללכת לפי כללי מלחמה תורניים. מה יעזור אם יש לך אטום, אם יש לך נשק ואתה לא יכול להשתמש בו? מה יעזור אם יש לך 300,000 חיילים שמתגייסים לגיוס מילואים, אבל אף אחד לא נותנים לו אישור מבצעי? אחד מאלופי פיקוד דרום אומר לחיילים, בינתיים ברגיעה עד שתתחילו עוד פעם את המלחמה, תנקו את הבתים של העזתים. שמעתם? תנקו להם את הבתים, את הגרפיטי ששמתם שם, שם ישראל חי. מה יעזור אם כל כך הרבה חיילים שמוכנים למסור את נפשם בשעה שהמפקדים
חלקם נותנים לשמאל הפרוגרסיבי, שבעצם מאבד כל חלקה טובה. כאלה שבעצם מאמינים יותר בשלום של הערבים מאשר בשלום עם יהודים. ולכן, כשאנחנו באים ומתבוננים בנקודה הזאת, ידידיי ואהוביי, כל איש וכל אישה, צריכים לדעת ולזכור, בכל רגע נתון, יש אלוקים שופטים בארץ. הוא זה שמנהל את העולם. וברגע אחד הוא פרץ את המלחמה, וברגע אחד הוא יעצור את המלחמה. ולמה הוא פרץ את המלחמה? כי אנחנו סילקנו שהם אלוקים. בשעה שאתה בא ואתה אומר לאלוקים, אני רוצה לחלל שבת, אני רוצה לנעוף, אני רוצה לגנוב, אני רוצה לעשות כל דבר, ולהגיד לך אלוקים, אל תהיה פה, אז אומר אלוקים, אין בעיה. אני מסתלק. איך שאני מסתלק, מיד מגיעים כל המחבלים. כל הצרות, כל האסונות, כל הבעיות. למה? כי המלחמה היא מגיעה, כמו שהסברנו, תמיד מכוחות הקדושה. נגד כוחות הטומאה. זה הניצחון של המלחמה המגיע. ואם אין מספיק כוחות קדושה, אז כוחות הטומאה הם אלו שבאים ופועלים. וזה הנקודה, ידידיי ואהוביי, של כל אחד ואחת. יש אנשים שיש לכם אויבים, יש לכם שונאים, יש לכם דברים. אדם צריך לפשפש במעשיו. למה לא הייתי בסדר ברוחניות? למה יש לי שונאים? למה יש לי אויבים? למה יש לי כאלה שמצערים אותי? אדם יבדוק. קל להאשים את העולם, כולם אשמים, אני הכי טוב, לא. אדם יעשה חשבון נפש עם עצמו. זה בעצם גם מה שכאן קורה, הרי יש לנו הבטחה. ברצות השם דרכי האיש, גם אויביו ישלים עמו. האויבים, הקדוש ברוך הוא ישלים איתם. איך? הכל תלוי בנו. וזו הנקודה, כל אדם שפוחד, השם ירחם, כתוב בספרים הקדושים, אדם שבוחר בטבע, מונהג על פי הטבע. אדם שפוחד ממשהו, יקבל את הפחד הזה. פחד, פחדתי ויעתני, ואשר יגורתי בא לי. ולכן הנקודה הזאת, ידידיי ואהוביי, כל אדם צריך לדעת, אנחנו לא בוטחים באף אדם בעולם. אלא אך ורק באלוקים חיים. ברחמי השם עלינו. וכל איש וכל אישה שחושבים שיש לנו איזה משהו לבוא ולבטוח. בשבק, באמן, במוסד, בכל מיני דברים. יש כאלה עכשיו כבר התחילו לבטוח בפוטין. שהוא יבוא וינהל את המדינה, כי הוא רצה לשחרר שתי חטופים, טלפון אחד לחמאס, שחרר אותם. אנחנו צריכים להוציא את הנשמה. אם אתם זוכרים, בזמנו של טראמפ, יש כאלה שאמרו, שהוא משיח. אנשים אוהבים להתאפס במשהו, באיזה דמות, מופתית, גויית, לא משנה מה, שכן, היא תושיע אותם. למה לא תתאפס באלוקי השמיים, אשר אין לו גוף ואין לו דמות הגוף? למה לא תבטח באלוקי השמיים בביטחון גמור שהוא יבוא ויושיע אותך מכל צרה? וזה בדיוק הנקודה. אפילו שיש לאדם נשק, הוא יכול לבוא להרוג מחבלים, להציל את עם ישראל, אבל אם יש הסתר פנים, הורגים אותו. הוא נהרג, כמו שהיה בפיגוע בגבעת שאול, ועשינו על זה שיעור. איפה השכר שלו וכו' וכו', עשינו על זה שיעור אתמול, אפשר לבוא ולשמוע. ולכן, ידידיי ואהוביי, כמה צריכים לבוא ולהשרות כאן את השראת השכינה? איך משרים השראת השכינה? יותר קדושה, יותר תורה. כמה שפחות לשון הרע. כמה שפחות לבוא ולהריב. אפילו בעניינים של שלום בית. אישה מקפידה על בעלה, לא משנה, עשה לא עשה. תחשבי, את רוצה להביא את השטן או את רוצה להביא את הקדוש ברוך הוא? במיוחד בזמן הזה, כל נושא של מחלוקת, כל נושא של מריבה, סכנה גדולה. כך אומרת הגמרא מסכת מנחות, שבעיד נדר איתך, אפילו אם אדם מבטל עשה, לא שם ציצית, הרי ציצית, אם אין ארבע כנפות, לא חייבים מדאורייתא לשים. מה אנחנו עושים? אנחנו רוצים להתחייב, שמים עלינו ציצית. למה אתה שם עליך ציצית? הרי אתה לא חייב. שיהיה לנו יותר מצוות. בעיד נדר איתך בשעת סכנה, מבחוץ תשקל חרב ומחדרים אימה, מענישים אפילו על עשה. מענישים אפילו על עשה. אז קל וחומר, על כל מיני דברים שהאדם מביא על עצמו, כל מיני צרות, כל מיני מריבות, כל מיני חטאים, כל מיני פגעים, כל מיני עניינים רעים.
וזה הרעיון, וזו הנקודה שכל איש וכל אישה צריכים לבוא ולזכור. כמה שיותר להשרות כאן את השראת השכינה, וכמה שיותר לזכות לעשות מצוות, ללמוד תורה, וזאת תהיה המגננה הגדולה ביותר. כמו שהחשמונאים והמכבים ניצחו את האימפריה היוונית. על זה אנחנו חוגגים. את ימי הפסח, אם זה על הניצחון במלחמה, אם זה על הפח הקטן שנשאר טהור ובחותמו של כהן גדול, ונשאר הפח הטהור הזה בקדושה וטהרה, שזה סימן את עם ישראל שנשמרו למרות כל היוונים שעברו עליהם והצרות והאסונות בטהרה ובקדושה. כל זה אנחנו חוגגים בפסח, בעזרת השם נחגוג בסוף השבוע. וזו הנקודה שאנחנו צריכים לבוא ולערער, ובעזרת השם, אם אנחנו נבוא ונעשה ככה, אנחנו נראה איך אויבינו נופלים תחתנו. ויהי רצון שנבוא ונזכה בעזרת השם כולנו. לחיים טובים ומאושרים, אמן כן יהי רצון. למי שיש שאלות, בבקשה. כבוד הרב, האם חסד יותר גדול ממצווה שהיא לא חסד? לא, יש מצוות ויש מצוות. יש למשל זיכוי הרבים, זה הגדול מכולם, כי זה גם חסד, וזה גם תורה, וזה גם רוחניות, וזה גם מעשים טובים. תלמוד תורה למשל גדול מחסד, אבל חסד אתה עושה בתנאי שאין מישהו אחר. זאת אומרת, איפה שאתה לומד תורה, ואתה עכשיו קוראים לך לבוא ולעשות חסד, רק אם אין מישהו אחר מבטלים תורה. זה נקרא מצווה שאי אפשר לעשותה לידי אחרים. כל מצווה בעדנה, בזמנה. תשאל אותי מה עדיף, לעשות חסד או לאכול מצה עכשיו? כל מצווה אני זכיתי לקרב בערך 3,000 יהודים על ידי סרטונים, אשריך ואשר חלקך. מה זה לקרב? תמיד לבוא ולומר להם קבלות. ציצית, שבת, קשרות, טהרת משפחה, שמירת הברית, שמירת העיניים, שמירת הפה והלשון, שמירת המחשבה, שמירת הזמן, עסק התורה, שעה תורה. ככה יש לך כמויות. 3,000 יהודים, לפחות כל אחד ייקח על עצמו שעה תורה. שעה תורה ביום זה 3,000 שעות ביום של תורה. אתה יודע איזה זכות יהיה לך? זה לא רק הסרטונים, זה גם בהמשך. מי שחולם חלומות רעים ופחדים, מה לעשות? אפשר לבוא ולומר, מזמור י' בתהילים, לקרוא קריאת שמע, פחות לראות חדשות וכמה שיותר לשמוע שיעורי תורה. מתי התחילו להניח תפילין? מזמן הציווי האלוקי על הנחת תפילין, שזה מתן תורה בשנת בית אלפים, תף ממחת. וגם האבות, קיימו את כל התורה כולה, אז גם הם הניחו תפילין. ובכן, ידידיי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו התחזקות של תורה? איזה זכות יש לשמירת הברית? אדם ששומר על הברית הוא מוגן, הוא שמור. זה נקרא שמירת הברית יסוד, וזה היסוד של הכל. כמה חדשות יותר תהילים זה שלווה נפשית, אמת. האם אתה עושה גם בקבלה? יותר בקבלות שלכם, תורה ומצוות, זה הקבלות. אלמנה עם שתי ילדים כבר שנה מחפשת עבודה והכל תקוע, אנחנו שומרים שבת. לא מספיק רק לשמור שבת. למשל, אני לא יודע אם את הולכת עם מטפחת, גם אלמנה צריכה ללכת עם מטפחת. תקבלי על עצמך צניעות ובעזרת השם, תזכי למצוא עבודה ופרנסה טובה ובשפע. לגבי השאלה על תפילין, איפה מוזכר תפילין, תראה בספר החדש שלנו שכתבנו נגד היהודים המשיחיים. אם תרצה אני אשלח לך קישור לספר, לאתר הזה, ששם יש מיתוס היהודים המשיחיים, שם באנו והסברנו את כל הנושא הזה עם התפילין, מאיפה המילה תפילין וכו' וכו'. האם ילדים נענשים על חטאים של הוריהם? אם הילדים ממשיכים באותם הדרכים, ולפעמים כן, שזה יותר עונש להורים, אבל הכל בחשבון מדוקדק מן השמיים. אם זה גלגולי נשמות ועוד ועוד. יש סגולה למציאת עבודה? כן, תלכי בצניעות. איסור זרע לבטלה הוא איסור חמור, ולגבי הנשמה יש בו כוחות רוחניים, שנמצאים גם כשזה מצד עצמו.
אתה רוצה לסלף לנו כאן ולהמציא לנו דברים ואת הפרשונים שלך על מצוות תפילין יותר מחזל שקיבלו במשה רבנו מה הפירוש של המילה תותפות, תמכור את הלוקשים שלך למישהו אחר. מי שאומר ברית, 99.99 נכשלים, לא, לא נכון. מי שיודע כמה זה חמור וכמה זה מביא אסונות, ומנגד כמה זה ברכה והצלחה, שאומר, תראה את הסרט של הרב ירון, שמירת הברית, הרב ירון ראובן. מה אני צריך לקרוא שאני מניח תפילין? מינימום קריאת שמה. מקסימום כל תפילת שחרית. האם להביא מעשר לאמא זה נחשב מעשר? אם אמא נזקקת, זה נחשב מעשר. רק שהאמא תהיה שומרת שבת. אם היא לא שומרת שבת, תשכנע אותה שתשמור שבת. שלפחות לא תיקח את הכסף הזה, לעשות בו חס ושלום חילולי שבת. ובכל אופן, אפשר לעזור לה בשאר ימות השבוע. פעמים וילדים נענשים על חטאים של הוריהם, כן. וזה יותר עונש להורים. לא חייבים לומר תפילת 18 עם תפילין, מי שלא יכול, כמו שאמרתי, מספיק קריאת שמה. למה נקרא המלוכה משלמה המלך? הפשט הפשוט זה בגלל שרחבעם בן שלמה, לא כל כך קיבל את הצד הזקנים, לא לבוא ולנהוג בעם ישראל בתקיפות. הצד הרוחני זה בגלל שדוד המלך נתפס על איזה עניין רוחני, ואותו דבר שלמה, שלום. מה זה יהודים משיחיים? כאלה שמאמינים בימח שמו וזכרו בישו. ובכן, ידעי ואהובי, ברוכים תהיו להשם, כל מי שיש לו עוד שאלות, כל מי שיש לו עוד עניינים של תורה ומצוות, גמילות חסדים, אתם מוזמנים לבוא ולרשום את הקבלות שלכם, את העניינים שלכם, בעזרת השם. אני מקווה מאוד שתזכו בעזרת השם לעלות ולהתעלות ולבשרות טובות. אמן, כן, יהיה רצון. איך לזכות את הרבים? אם זה בשיתוף של שיעורים, אם זה בהזמנה של רבנים, אם זה בחלוקה של חומר, אדם יש לו חברים. תדבר איתם, תבוא, תשמור שבת, לנסות לשכנע מי שיכול לשכנע. אישה יש לה חברות, תנסה לשכנע אותם, ללכת בצניעות, לשמור שבת, וכן הלאה וכן הלאה. האם זה מצווה לעשות צבא? מי שלא לומד תורה, אז יש לו מצווה לעשות צבא. כמה חשוב לעשות בר מצווה, הטקס פחות חשוב. יותר חשוב שתשמור שבת, יותר חשוב שתשמור הנחת תפילין. לכאות אם אישה לא נישואה זה זרע לבטלה, זה אבו נידה שהוא יותר חמור מזרע לבטלה, כי היא לא הולכת לטבול במקווה, ולכן הדבר הזה חמור ואסור. ברכת המפיל אפשר לומר אותה עם שם ומלכות גם אחרי חצות, כך דעת מרן הרב עובדיה. עדיף ללכת בערב שבת לבית הכנסת או שבת בבוקר, גם וגם. אבל אם אתה יכול או זה או זה, זה תלוי במחלוקת, האם כדאי לעשות מצווה מיד או לעשות את המצווה יותר גדולה. כי אם אתה עושה בבוקר, זה מצווה יותר גדולה, כי זה גם במקרת התורה. בפשטות, מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה, תלך בהזדמנות הראשונה, אבל גם בבוקר, אתה לא פטור. אדם שפוגם בברית, האם מספיק לעשות לו תבילה במקווה ולקרוא תיקון הכללי? לא. צריך לבוא ולעשות חרטה, התוודות, וידוי חרטה, עזיבת החטא, קבלה לעתיד. מה ההבדל בין יהדות משיחית לנצרות? אין הבדל. שתיהם עובדי עבודה זרה. מה שונה הווידוי של היהדות לבין ההתוודות בנצרות? בנצרות זה התוודות מול אדם, מול כומר, שגם רוצה כסף על ההתוודות.
זה בנצרות. ביהדות, מול אלוקי השמיים, בלי שאף אחד ישמע. כתוב בחז"ל שבבית המקדש, כשהיו משתחווים, היה פתאום מתרחב, כל אחד היה לו 4 אמות. 2 מטר על 2 מטר רווח, בנס. למה? כי כל אחד היה מתוודה. ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי, חיללתי שבת, פגמתי בברית, פגמתי בעיניים, דיברתי לשון הרע, עשיתי עבירות וכו' וכו', כל הדברים הללו, זה נקרא וידוי. וכדי שחברו לא ישמע, היה רווח. כדי לזכות לזוגיות, תקבל על עצמך שמירת הברית, שמירת שבת, ובעזרת השם, תשמע ותתבשר בשורות טובות. למה שלמה לא מיכה באנשים הללו שעבדו עבודה זרה? הוא נתפס, מכיוון שהיו לו הרבה נשים, איתו את לבבו. ברמה מסוימת, הוא לא תמיד שם לב לכל פרט, לכל עניין, לכל דבר, ולא חשב שזה כזה חמור וכו' וכו'. רמה דבועה בדניאל ת' מדברת על המשיח, תראה את השיעור שלי, הרב אפרים כחלון, דניאל ת'. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב, הרב. ברוך השם, נהננו מהשיעור. עובד, ברוך השם. כן. ברוך השם, נהננו מהשיעור. ברוך השם, אני רוצה לחזק את מה שהרב אמר על כל עניין של המלחמה, ומה שאנשים פשוט עוד לא הגיעו להבנה. מושלמת שזה באמת מלחמת, זה מלחמה שזה לא מלחמה של טנקים ורובים, אפילו שרואים את זה בחדשות ואת כל התמונות וכל הדברים האלה, זה קודם כל זה מלחמת דת. דבר שני, זה יד השם, זה צריכים להבין את זה, אבל איך אפשר להבין משהו מתי שהעיניים רואים משהו אחר? אנשים רואים מטוסים וטילים וממשלה וחדשות, וכל 5 דקות הם מתווכים לך על עוד איזה מישהו אחר שהרוג, או איזה מישהו אחר שנתפס, או כל מיני דברים שפשוט מבלבלים את המוח. אז קודם כל, להפסיק לראות החדשות, ובמקום זה להשקיע את הזמן לראות שיעורי תורה. דבר שני, אם בן אדם רוצה לדעת איפה הוא הולך, צריך לראות איפה הוא היה, איפה העם שלנו היה. עכשיו עוד כמה ימים בעזרת השם יהיה את החנוכה הגדול, חנוכה הקדוש, שבאמת החכמים מסבירים לנו, שגם הרב כותב את זה בילקוט יוסף, בהקדמה להלכות של חנוכה, שאם לא היה בשביל חנוכה, לא היה תורה בעל פה, לא היה תורה בכלל. אז מה זה המלחמה הזאת? היה את הצבא, המדינה הכי חזקה בעולם, שזה היה היוונים, ולצערנו הרב, היה חלק מהם יהודים שהיו מתייוונים, שהם פשוט היו כמו הליברלים והשמאלנים של היום, שלקחו את התורה וזרקו את זה לפח, רצו ללכת עם היוונים, רצו להיות גויים, רצו לעשות את כל הזוועות שבעולם, וכאילו לא אכפת להם מאבא ואמא ואברהם, יצחק ויעקב. וזה הגיע למצב שהרבה יהודים פחדו. למה? אם אתה נלחם עכשיו עם הנשק שלך, שזה נגיד החרב שלך, שחלק מהאנשים שהאברכים, מה הם יודעים להרים חרב? לא יודעים להרים חרב, החושמונאים היו אברכים, צדיקים, לא הולכים להילחם כל יום ולילה. אז מה, ירימו חרב? לא, אז אנשים כאילו ממנה, דרך כלל יש לנו רק כמה בודדים כמונו, ויש להם מיליונים, כמו ג'וקים יש להם את היוונים האלה. אז מה קרה? היוונים לא רצו להרוג את היהודים באופן גשמי, רצו להרוג אותם באופן רוחני, בגלל זה עשו כל מיני חוקים להשמיד את התורה, עד שהגיעו למצב שרצו להרוס את הצניעות של עם ישראל. איך רצו להרוס את הצניעות של עם ישראל? קודם כל עשו חוק שאסור לנעול את הבית. למה? אם אסור לנעות את הבית, זה עכשיו יש לך בעיה, שעניין של בינו ובינה, איש ועם אשתו. דבר שני, שעוד דבר שהם עשו, שחקקו על כל הבקבוקים, שזה השופרות של הילדים, שלא יהיה לילדים, כבר יראו בילדות שלהם, שאין להם חלק אלו, ממה, אין להם חלק מאלוקי ישראל, והדבר הכי גרוע ביותר, שפשוט הגענו למצב שראו כל כך הרבה חדשות ששמעו ופחדו מזה, ואז שמעו מתי שהיוונים האלה אמרו, כל אחד שרוצה להתחתן, האישה הבתולה הזאת, הצדיקה הזאת, צריכה להיות עם אחד מהראש עיר, שאיפה שהיא נמצאת, שהיווני הגוי הזה. ואז עם ישראל הגיע למצב שבשביל 44 חודש
44 חודש, שום יהודיה צדיקה התחתנה, שום בת ישראל צדיקה התחתנה. ברור שהיה איזה מתייבנים, איזה ערורים, איזה ערב רב, שכן התחתנו ולא אכפת להם מהצניעות, אבל בפועל, בנות ישראל לא התחתנו, עד שהגיע הבת של החשמונאים, שזה יהודית, יש כאלה אומרים שהשם שלה יעל, בכל מקרה יהודית באה, הגיע הזמן של החתונה שלה, עם משפחה של הכהן גדול, כל האנשים באים, ובמקום שיהיה חתונה נורמלית, מה היא עושה? היא פושטת את הבגדים שלה, לעשות איזה טראמה לאחים שלה, טראמה לעם ישראל. מה את עושה? איך את מבייש את המשפחה שלנו? היא אומרת לאחים שלה, אתם לא עשיתם עבירה. למה? אתם ראיתם מה שעשיתי, על המקום הורדתם את העיניים. אבל על זה אתם מוכנים להרוג אותי עכשיו. ומה קורה עם בנות ישראל שעכשיו לא יכולים להתחתן? כבר כמעט 4 שנים. כמעט 4 שנים לא יכולים להתחתן, לא יכולים להתמודד עם הדבר הזה, לא יכולים להתחתן. על זה אתם לא נלחמים, על זה אתם לא רוצים להרוג מישהו. שם הבינו החשמונאים, שם הבינו הצדיקים, שזה לא מלחמה של חרב ושל נשק ושל טנקים. הבינו שזה מלחמה רוחנית. עם מלחמה רוחנית לא צריך שום נשק, צריך את הקדוש ברוך הוא. אין עוד מלבדו. וככה הם הלכו, הבודדים האלה, האברכים האלה, הצדיקים האלה, שחלק מהם, המדרש שומע שהחרב הייתה יותר מדי כבדה בשבילהם. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, ראה שהם עושים את ההשתדלות שלהם, הרימו, שמו את היד על החרב, והחרב מתחילה לזוז לבד, והורגת את כל היוונים האלה. יהודים יקרים, זה איפה שהיינו, זה איפה שהיינו, זה האבא ואימא שלנו, זה אבא סבא וסבתא שלנו. כל עם ישראל, בגללם אנחנו פה. אז אנחנו צריכים להבין, המלחמה הזאת היא לא מלחמה עם טנקים ועם יוטוסים, זה מלחמה רוחנית. כל עוד שעם ישראל רחוק מהקדוש ברוך הוא, אנחנו לא מנצחים. ומתי שעם ישראל חוזרים בתשובה ומבינים שאין עוד מלבדו, אנחנו כבר ניצחנו, והקדוש ברוך הוא ילחם לכם, ואתם תחרשון. זה מה שהרב מנסה להגיד לכם, זה מה שהרב מנסה לשכנע אתכם. איך אתם תודו עכשיו שזה מה שקורה? פשוט, תעשו מה שכמה מכם עושים, לוקחים על עצמכם מצוות, אם זה טהרת משפחה, אם זה צניעות, אם זה שבת, אם זה ציצית, אם זה לימוד תורה, אם זה כשרות, אם זה כשרות יותר טובה מה שהיה אתמול, לא רק כשרות בבית, גם כשרות בחוץ, בגלל שהקדוש ברוך הוא גם בבית וגם בחוץ, יש אנשים שחושבים שהקדוש ברוך הוא רק בבית, אז האוכל קשה בבית, אבל בחוץ אוכלים שריפסי. לא, כשרות כל הזמן. כשרות כל הזמן, רבותיי היקרים. אותו דבר עם העסקים. יש אנשים שהעסק שלהם פסול, העסק שלהם פסול. הגמרא בסרט שבת אומרת, השאלה הראשונה ששואלים את הבן אדם מתי שהוא מגיע לשמיים, השאלה הראשונה, האם עשית את העסקים שלך באמונה? מה זאת אומרת אמונה? מה זאת אומרת אמונה? האם האמנת שהקדוש ברוך הוא שם לב על כל פרט ופרט שאתה אומר, שאתה עושה, הכסף שאתה לוקח? האם לקחת את זה בקשרות? האם עשית את זה בדרך נכונה? או אתה לא מאמין? אתה מאמין שכאילו הקדוש ברוך הוא כמו איזה להבדיל 1.5 מיליון הבדלות, כמו איזה סנטה קלאוס שנותן לך מתנות רק. האם האמנת שהקדוש ברוך הוא איתך בעסקים? האם האמנת שהקדוש ברוך הוא איתך בבית מתי שאת בוחרת איזה סמלה ללכת לחוצה? במקום ללכת לסופרמרקט עם חוסר צניעות ולהראות את הגוף שלך לכל הגויים האלה ששם, בוא תהי צנועה. למה? הקדוש ברוך הוא איתך שם, הוא גם בוחר את הסמלה. הוא גם בוחר את הסמלה, הוא אומר, לא, זאת היא לא צנועה, אסור לך, אבל את לא שומעת. את לא שומעת, את צריכה לשמוע. למה הקדוש ברוך הוא אומר לך, את בת שלי, את צריכה להציג אותי, את מלכה, את נסיכה, את לא יכולה להתלבש ככה, את לא יכולה להתלבש כמו הגויים. רבותיי היקרים, כל עוד שבנות ישראל צנועות, אנחנו מנצחים. כל עוד שבנות ישראל קדושות, אנחנו מנצחים. כל עוד שבני ישראל לומדים תורה, שומרים את הברית, אנחנו מנצחים. לא שומרים תורה, מוצאים זרע לבטלה, עושים כל מיני דברים נגד התורה, או אפילו חס ושלום, אפילו דברים שאנשים לא שמים לב, אנשים של העסקים שלהם, מרמים אנשים, מרמים גויים. תדעו לכם, רש"י אומר, שמתי שיהודי מרמה את הגויים, הוא נותן כוח לעמלק. השפע שעם ישראל צריך לקבל, במקום שעם ישראל יקבל את זה, הקדוש ברוך הוא נותן את זה לעמלק. אז אם אתם רוצים לנצח את המלחמה, אין טעם לראות החדשות וכל השטיות שיש שם. אין דרך לנצח את זה באופן הגשמי. הדרך היחידה שינצח את זה באופן רוחני. מה זאת אומרת? פשוט, הקדוש ברוך הוא ינצח את המלחמה בשבילנו.
לא יודע איך, לא אכפת לי איך, זה לא העסקים שלי איך שהוא ינצח את המלחמה. אתם חושבים שהחושמונאים שאלו איך הקדוש ברוך הוא ינצח את המלחמה? לא, הם פשוט מוסרים נפש. אנחנו נלחמים בשביל כבוד השם. איך? פשוט. הוא אמר לשמור תורה, שמרנו תורה. אמר לשמור מצוות, שמרנו מצוות. לימוד, כל מה שהוא אמר, עושים. עכשיו צריך קצת להשתדלות עם איזה חרב, אוקיי, יש לנו איזה 5-6 בחורים, שבקושי יודעים מה לעשות עם החרב הזה, בקושי אפילו חתכו איזה סטייק בחיים שלהם. אבל עכשיו אתה רוצה שנלחם? אוקיי, בוא נלחם. ומה קרה? ניצחנו. ובגלל החרדים האלה, הצדיקים האלה, האברכים האלה, שלעולם לא לחמו, בגללם אנחנו פה. רבותי היקרים, צריכים להבין את זה, לקחת את זה ללב, ופשוט לדעת אם אתם רוצים שהחיילים, שעכשיו מוסרים את הנפש, אתם רוצים שהם יחיו? שהם יבואו בחזרה לאנשים שלהם? יבואו בחזרה לילדים שלהם? אתם רוצים שיחזרו הביתה שלמים עם הידיים והרגליים וכל הבריאות והכל? אתם צריכים לקחת על עצמכם מצוות. אתם צריכים להתחבר לקדוש ברוך הוא ולדעת אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. אלה שאנחנו נלחמים נגדם הם כלום בעיני השם. הסיבה היחידה שהוא נתן להם כוח זה בגלל שהוא רוצה להחזיר אותם בתשובה. אז בוא נעשה את רצון השם. בוא נחזור בתשובה. כל אחד לוקח כל מה שהוא יכול לקחת. אם זה שבת, אם זה צניעות, אם זה תרת משפחה, אם זה כשרות, אם זה לימוד תורה. אי אפשר להתמודד עם העולם התורני בלי ללמוד תורה. חייבים ללמוד תורה, והיום הקדוש ברוך הוא עשה את זה קל שבקלים. מה אתם צריכים לעשות? ללכת כל יום הרב עושה לכם שיעור. כל יום יש לכם שיעור, ואם אתם רוצים להיות תלמידים מדהימים, תראו עוד שיעורים ביוטיוב, יש ברוך השם 5,000 שיעורים. אז תעשו את רצון השם, ותראו איך הקדוש ברוך הוא עושה את רצונכם, ובעזרת השם אנחנו לא רק ננצח את המלחמה הזאת באופן כללי, גם כל אחד ואחד ננצח את המלחמה באופן אישי. כל המלחמות שכל אחד ואחד מלחם להם, אם זה פרנסה, אם זה בריאות, אם זה שלום בית, כל דבר. כמה שיש יותר תורה, יש יותר קדושה. ובעזרת השם, נעשה ונצליח. חזק וברוך הרב על הדברים המדהימים. ישר כוח גדול, יש כאן שאלה רב מקומר. יש כאן קומר נוצרי בלייב שלך. מה המקור שהוא הכי יכול לברר על יהדות? הוא כמובן מבולבל קצת, ישעיה נון גימל, דניאל טט. מה, הוא כנראה אמריקאי, כי הוא כותב בסגנון כזה אמריקאי. אז אם אתה יכול, אולי אפילו תגיד לו תשובה באנגלית, או הוא שומע אותך עוד תשובה בעברית, איפה הוא יכול לבוא ולשמוע על הדברים, על הנצרות, כדי לצאת מהטיפשות הזאת, והסילוף okay. והטמטום הזה של האמונה באותו האיש, שרוח הקודש עשתה מעשים עם אישה וכל התינופת הזאת. אוקיי, okay, אז אני אענה באנגלית, בשביל שענות לבן אדם, וגם שאנשים יבינו. בפועל אני אומר לו שילך לשיעורים שלי, שיעורים של הרב אפרים קחלון, שיעורים של הרב טוביה סינגר, וגם דבית מפורסמת שהרב יוסף מזרחי עשה, ואני אספיר כמה דברים מינימליים, ואז אחזור לעברית. So, my dear friend that's asking about where to find out about the mistakes in regards to Christianity. First and foremost, you should know if you speak Hebrew well and you understand it, go to Rabbi Ephraim's YouTube channel. He has a whole playlist of shiurim that he's made. Some of them are actually even with English subtitles that are specifically pointing out the endless mistakes that are in the New Testament. Once that you find that there's mistakes in the New Testament, that shows you that the New Testament is fake. It's man-made. Why? A divine document does not have mistakes. Secondly, watch a famous debate by Rabbi Yosef Mizrahi against the Christianity, and you'll see this 3-hour debate show countless proofs of why there's endless mistakes in the New Testament that show that it's simply man-made fake document. Third, on my channel, you go to Rabbi Yaron Reuven on YouTube. On my channel, you could just simply type in Jesus or Yeshua or whatever you type over there, or Christianity, and you'll see a list of shiurim over there where I discuss the endless amount of mistakes that weren't discussed by the rabbis that I mentioned before. Over there, and you'll see that literally there are so many mistakes in the New Testament that it is impossible for it to ever be true. Once you find out and confirm that these are mistakes, you'll see that the only way that you can find out and confirm their mistakes is by comparing it to the Holy Torah. And once you see that there's mistakes in the New Testament, the only thing you're left with is with the Torah. And then you can start learning real Torah and be like many of my students over the years,
that have left Christianity, left idol worship, and have simply adopted to the Holy Torah. And some of them have even become righteous Jews. Some of them have even become rabbis. So Be'ezot Hashem, you do what is the best thing for your neshama, and you'll see that if you really are coming with unbiased intent and you're looking for the truth, you'll certainly find it, just like Hashem promised in the book of Deuteronomy in chapter 4. If you look for me, you will find me, but only if you look for me with your, with all of your heart and all of your soul. זהו, זה מה שהיה. חזק וברוך, אני מקווה שהכומר הזה יקשיב, וגם בעזרת השם זאת תהיה תשובה כללית לכל האנשים שבעצם מתעניינים, שהרב אומר לבוא וללכת לשיעורים שלו, יש הרב מזרחי, הרב סינקר, כל אלה שבאו והסבירו, אבל זה רק לאנשים שבאמת מחפשים את האמת, ואמת מארץ תצמח, למרות שהנצרות והאסלאם ניסו לחסר את היהדות כבר במשך 2000 שנה, האסלאם מאז תחילתו, לא הצליחו. אמת מארץ תצמח, עם ישראל מתעורר, עם ישראל חוזר בתשובה, כמו שאנחנו רואים כל יום אנשים באים ומתעוררים, באים וחוזרים לקדוש ברוך הוא, ולא הולכים אחרי רהבים ושתי כזב. חזק וברוך כבוד הרב, תודה רבה על הדברים הנפלאים, ובעזרת השם נזכה להפיץ את התורה, לזכות הרבים, לעשות רצון השם כרצונו, ולזכות לשמוע ממך כל יום כאן דברי תורה. אמן ואמן. תודה רבה הרב על כל הזכויות, ובעזרת השם נמשיך לעשות ולהצליח. תודה רבה על הכל. ברוך השם. ברוך תהיה הרב. תודה רבה לכם. קהל קדוש, זכינו לשמוע דברי תורה מהרב ירון ראובן. יש לו גם שיעורים קבועים ביוטיוב, בפייסבוק, באנגלית, בעברית, ועוד 14 שפות. הרב ירון ראובן, תרשמו ביוטיוב, תרשמו בגוגל, תרשמו בכל מקום שאפשר לרשום במחשב, יופיע בעזרת השם הרב ירון ראובן. שיעורי תורה, ארגון בעזרת השם, שיהיה בעזרת השם לכולם לילה טוב, בשורות טובות וכל שבעולם.